אני אישה קטנה מאוד, ושמי פלפלת. יש לי כפית קטנה, כפית שובבה, והיא עושה לי לפעמים צרות כאלה. לילה לטובה, זה מזל, עוד לא ראיתי. נהדר! אנשים אומרים עליי, אני פלפלת, יש בי משהו מיוחד. או, כפית קטנה שלי. למה רגלי? אז כולם ביחד פלפלת. אני אישה קטנה מאוד, ושמי פלפלת. יש לי כפית קטנה, כפית שובבה, והיא עושה לי לפעמים צרות כאלה. לילה לטובה, זה מזל, עוד לא ראיתי פלפלת כזאת ילדה שובבה. האנשים אומרים עליי, אני פלפלת, יש בי משהו מיוחד. מאוד כפית קטנה שלי. למה רק לי? למה? זה בטוח לטירה, הם לוקחים אותי עם זריקה כזו גדולה. איזה כבוד. וכל זה בפרסומות. חיפשתי אותך בזמן האחרון. חשבתי אולי אתה חולה או משהו כזה. מה אני אגיד לך, ששון? בזמן האחרון אני בעסק. עסק? זהר שגידליה לא יעשה ממך רסק. בימבו פופון יוצאים למסעות. מה יוצא להם בדרך? אלו הפתעות. 3 נוסעים. כולם נוסעים ועושים משוגעים. מפליצים. אז